לא מפחדים, אומרים לנו הילדים האלה ברעת, אבל קולות הנפץ בדרום בהחלט מהדהדים כאן בעוצמה רבה. יש דאגה וגם פחד. חמאס כנראה אינו רוצה לפגוע בערבים, התושבים מבינים זאת היטב, וכשיש אזעקות כפי ששמענו כשביקרנו כאן, רובם ממשיכים בשגרה. הייתה זעקה, שגרה רגילה, מסתכלים בשמיים ככה. כי הטיל שיוצא מעזה זה טיל עבר, לא מבדיל בין ערבי ליהודי, ונפגעים הרבה אנשים, וגם ערבים, גם יהודים כאחד. ברעת אין לימודים, יש הערכות חירום, העירייה קיבלה רק 450 אלף שקלים לשם כך. במקום נוכחות של חיילי פיקוד העורף. יש הזדהות עם תושבי עזה, ובעיקר קריאות להפסקת אש. מדינת ישראל, שיוכים טילים לעזה, הורגים את האנשים תמימים, לא הורגים את האנשים של חמאס. לא הורגים האנשים, הם לא יורים לפה. אחי, אתה רואה בחדשות טוב מאוד, ואנחנו רואים וכולם רואים. מה שמתים היום, מי נוהגים היום לעזה, זה אנשים תמימים. בפאתי רעת, ביתו של עליאן נברי, שנהרג אתמול מפצצת מרגמה, בעת שעבד סמוך לגבול עזה. נברי בן 33, נשוי ואב לשבעה ילדים. בני משפחתו ביקשו שלא נצלם אותם. הוא שירת בצבא, נכון? הוא שירת בצבא, כן. הנה, אנחנו רואים בסוף שהוא גם פה בשקט פתוח בנגב. אין מוגן, אין של דבר. לא הרחק מכאן, באל עראקיב, פגשנו את השייח סייח אל-טורי, בדיוק כאשר נודע על הפיגוע בתל אביב. אנחנו לא יושבים באמצע. וכל הזמן יושבים בטילים, יוצאים הרוקטת כמה טילים, ואנחנו מרגישים רק את הבום, בום, בום. בחזרה לרעת, ראש העיר פייס היבן מספר לנו שלכ-40% מתושבי רעת יש קרובי משפחה בעזה, שומרים על קשר וגם מנסים לעזור מרחוק. מוגן, תחפש מקלט. אז מה בעצם אתה אומר לי שההנחיות של פיקוד העורף שמגיעות לרעת, מגיעות מרהט לעזה לתושבים? אני מקלט, אני מעביר למשפחה שלי, שכמו זה באמת מצחיק. אז ככה זה במזרח התיכון, הכל אפשרי ותמיד תמיד יש הפתעות.